3, 2, 1, 0. Ignition. Vehicle is pitching downrange. ובראשית יצא לדרך, לירח. תחילה של מסע ארוך, היא תטוס למעלה מ6 מיליון קילומטר בדרכה לירח, על אף שהוא נמצא רק 380,000 קילומטר מאיתנו. עוד לא הצליח לנו השיגור, בואו נמתין בסבלנות למחיאות כפיים האמיתיות, אבל בינתיים נראה מצוין. אנחנו עכשיו עם השלב הראשון של הטיל. הכל נראה תקין. אנחנו עכשיו עם השלב הראשון.